הרב קוק תרם 40 שקל לגבאי בית כנסת מתל אביב, שסיפר לרב שבית הכנסת שלו ישן וזקוק לשיפוץ. והרב אמר לגבאי, זה מה שיש לי, תשפץ עם זה את בית הכנסת. הגבאי לא שאל מה אפשר לעשות עם 40 שקל, רק הלך לחנות, קנה פחית קטנה של צבע ומברשת זולה, והתחיל לצבוע את הגדר שהקיפה את בית הכנסת. תוך כדי שהוא צובע, עוצר לידו רכב מפואר, והנהג שואל את הגבאי, מה אתה עושה? סיפר לו שבית הכנסת זקוק לשיפוץ. אמר לו אותו אחד, אבא שלי זיכרונו לברכה היה מתפלל פה הרבה שנים, אפשר להיכנס פנימה? בבקשה, כנס. נכנס, ראה שהכל מאוד ישן, אז הוא אמר לגבאי, המקום צריך שיפוץ. אמר לו הגבאי, זה מה שאמרתי לך מההתחלה. אמר לו אותו אחד, אני קבלן, ואני לוקח על עצמי לשפץ את בית הכנסת לעילוי נשמת אבא שלי, והוא שיפץ אותו בעלות של 800,000 שקל. אמר הגבאי, אם הייתי מזלזל ב40 שקל של הצדיק, עד היום בית הכנסת היה זקוק לשיפוץ.